שלום לכם, משאל עם. היום בבת ים אנחנו רוצים להגיע אל העם, לא לסוקרים של העם, לא לפרשנים, לעם עצמו, לשאול שאלות נוקבות ולהגיע בסוף עם תוצאה משוקללת. והפעם ישראל חתמה עם חברת מודרנה, חברת התרופות העולמית ופייזר, על חיסון, וכנראה שכבר בינואר, פברואר הקרוב יהיו חיסונים נגד קורונה. האם עם ישראל בכלל מוכן להתחסן? האם הוא מיד ירוץ ויתחסן בחיסונים האלה, או שמה לא רוצה להתחסן? בוא נבדוק, כן חיסונים, לא חיסונים? זאת השאלה היום במשאל עם, אנחנו מתחילים. שלום לכם, אנחנו כבר במשאל עם, מתחילים עם האורחת הראשונה, עם אורית, מה שלומך? תודה, בסדר, מה שלומך? מצוין, אורית, מה את עושה בבת ים? את גרה פה? אני קופאית ראשית במגה, בדרכי לעבודה, תפסתם אותי. דקה לפני העבודה, שאלה חשובה. בוודאי, דקה. אנחנו חתמנו עם חברת התרופות מודרנה ופייזר, ואוטוטו מגיע חיסון נגד קורונה. שאלה פשוטה, אורית, האם את תקחי את החיסון הזה בינואר פברואר? בגדול אני מאוד רוצה, כי אני לוקחת חיסון לשפעת, אז מן הסתם אני מאוד רוצה, אבל אגיד לך ש100% לא יודעת, למה? אני קצת חוששת. מה את חוששת? מהתגובות של החיסון. תופעות לוואי. כל זמן, ולא ייתכן שמיד מחליטים על חיסון ומקבלים אותו באותה שנייה בלי לבדוק לעומק. אני רוצה להאמין שהחיסון יהיה בסדר. שורה תחתונה, אורית, לוקחת או לא לוקחת? רוצה או לא רוצה? רוצה. יש פה אחד לכיוון החיסון, חיובי לחיסון, רוצים חיסון. אורית, מה יהיה? נצא מזה כבר? אני מאוד מקווה שנצא מזה ושנצא מזה ממהרה. אנחנו זקוקים כבר לחופש, להנאות, לבילויים, לאירועים, ואולי בזכות החיסון הזה באמת נצא מזה. אני מאושר לשמוע שאת לפחות יש לך תקווה, ותקווה זה דבר טוב. תודה רבה לך, אורית. תודה לכם, בהצלחה. ואחרי אורית הגיעה גלית. שלום גלית, מה שלומך? גלית, מה, איזה יופי של פרחים, פרפרים יש לך על המסכה. תודה, אני הכנתי את המסכה לבד. זה יפה. אולי תכיני לי גם כזאת מסכה עם פרפרים. נשקול. נשקול. גלית, תקשיבי, נורא פשוט. חתמנו עם חברת מודרנה ופייזר על חיסונים, זה מגיע אוטוטו לארץ בינואר, אולי, אמן. פברואר יהיה אפשר להתחסן. אבל, לכי תדעי, שאלה פשוטה, ואני לא יודע מה תעני לי. האם בכלל שיגיע החיסון אלייך, את תלכי להתחסן או שתעדיפי לא? ממש לא. אני אחכה שיתחסנו 50,000 אנשים לפחות, ואז אני אשקול. כרגע אבל לא מתחסנת בטוח. קודם כל אני בקבוצת סיכון. אז אני לא רוצה לקחת סיכון. אבל הרופאים יגידו, זה בסדר, זה חיסון לאנשים. אני לא מאמינה לאף אחד אחרי כל מה שעברנו עד היום. אני מחכה עד שהרבה אנשים יתחסנו ונראה מה קורה. הבנתי. אז את כאילו אומרת, אני כרגע עם חסונים, לא הראשונה, לא. קצת חוששת תופעות לוואי. ממש לא. שיקחו אחרים. לא רק לא אני, גם לא בני משפחתי. עד כדי כך. כן. לא לחיסון. לא. למה? לא מה שקרה. אני לא סומכת על אף אחד. לא על פרייזר, לא על מודרנה, לא על הממשלה, על אף אחד. אני צריכה סומכת. לשמור על עצמי, רק על עצמי. ועצמך אומרת לך לא להתחסן. כרגע לא, צריך לבחון את המצב, צריך לראות מה קורה, מה אנחנו שפני ניסיון. אבל כל העולם התחסנו עם המודרנה הזה עוד מעט כנראה. אם ישקלו להציע תשלום, אולי אני אשקול לסכן את עצמי, אבל כל עוד אני אבל לא הרבה, יודע... אבל הרבה, לא... אם במיליארדים. תשמע, אני לא אנקוב בסכום. חיים שווים מיליארדים. הם בכלל, יש להם מחיר בכלל. תלוי חיים של מי, אבל אוקיי, אני... את אומרת כרגע חיסון לא ולא. לא. טוב, תגידי, מה את עושה בחיים? אני נכה, אני לא עובדת. אוקיי. כן? זה. ומה, עבדת פעם בעברך? עבדתי, במה? הייתי מעצבת גרפית בעברי. גם עבדתי בסיעוד, ואחרי אירוע רפואי לא נעים, מאז אני נכה. אוקיי, וגרה בבת ים? כן. ילדים, משפחה? כן, יש לי שתי בנות, אחת קצינה בצהל, בת 23. כל הכבוד. ותיכוניסטית בת 17. מצדיע לך, כל הכבוד, מודה לך מעומק הלב, לא לחיסונים מגלית, בבקשה. טוב, אנחנו נפרדנו מגלית והגענו ל... מאיר דלי. מאיר, מה שלומך מאיר? סלבדור דלי. סלבדור דלי. זה סלבדור דלי, מאיר דלי. תגיד לי, קירי, אתה שמעת שהחיסון עם פייזר ומודרנה כן. מתקרב אלינו? חתמנו איתם הסכם. כן. אולי חושב... ינואר פברואר כבר יש פה חיסונים אני בארץ. אני חושב שכבר נמאס לנו מהמסכות האלה. רוצים חיסון. אתה תתחסן אבל? אני אתחסן, אני מוכן להתחסן. תסביר למה. כי אני אגיד לך את האמת, אני בעבר שלי הייתי מכור לסמים ולזה אין תרופה. וכרגע שמוצאים תרופה למחלה,
אז אני חושב שכדאי להתחסן. אתה לא מפחד מהתופעות לוואי אולי שיהיו לתרופה אז לחיסון הזה? לא, אני לא פוחד מהתופעות לוואי האלו, כי מה שלקחתי בעבר היה להם תופעות יותר מדי. וואה, התופעות היו. מה, לקחת הכל? הכל לקחת? לקחתי הכל. איך זה היה? תגיד, זה היה כיף? את האמת שבהתחלה זה קצת היה כיף ומעניין ו... ואז מה? זה הרבה סבל בחיים. מי שחולה ולא מתחסן ולא מתמרח... ולא עושה משהו עם עצמו ולהיות בריא. איך התחסנת לסמים, ספר לי? התחסנתי, עברתי בקהילה בבית סוהר. קהילה בתוך בית סוהר עשית? בתוך בית סוהר. כי אני מהאנשים שבחוץ אף פעם לא מצליחים להיגמל. והיום אני נקי, ברוך השם, 8.5 שנים. וואי, והיית בפנים חזק, אתה אומר. הצלחת? הייתי 17 שנה בבתי סוהר. נכנס, יוצא, נכנס, יוצא. עם סמים? עם סמים. הקשים, אבל. קשים. והיום אני מודה לאלוהים שאני נקי. ועד רבה, אם יש חיסון כזה של קורונה, אז כדאי להתחסן. ובשביל לא להיות חולים. לא שווה להיות חולים. לא שווה. אני רואה אנשים שבבית חולים, איך שהם... ותופעות לוואי, אתה אומר, זה כיף. אתה היית בתופעות לוואי, היה לך כיף. זה לא משהו שיכול להזיק לנו. הנה, גם סלבדור דלי בעד חיסונים. תודה לך, יקירי, כל הכבוד. תודה רבה. יהודית, מה שלומך? בסדר גמור. יש לנו הסכם עם פייזר ועם מודרנה, זו חברת תרופות הכי גדולה בעולם, שהחיסונים יגיעו בעזרת השם יוני, ינואר, פברואר, מרץ 2021. ינואר. ינואר, זה יותר טוב. וכולם שמחים, כי אולי סוף סוף נוכל... היום שמעתי שזה בינואר. יאללה, גדול, אני מסכים איתך. אבל השאלה... הבעיה אם זה יעזור לנו בכלל. לא, איזו שאלה אחרת. את, יהודית, תתחסני? אני לא חושבת שלא. אז תסבירי לי למה. מאיפה לדעת אם החיסון הזה הוא יהיה טוב, להשפעה תהיה טובה? אולי יהיה פה איזה ברוך כזה, אה? יתומו איזה חומר, לא יודעת. אז את אומרת שזה לא... זה לא שפעת, זה לא... זה דבר חדש, קורונה. זה אף פעם לא היה לנו את זה. תשמעי. בשפעת אנחנו יודעים את התופעות של החיסון. בקורונה אף אחד לא יודע. בינתיים מתחסנים פה רק שפני ניסיון. אז את אומרת שאת, גם אם יגיע, לא יגיע, ינואר, פברואר, את לא מתחסנת anyway. עד שהוא יגיע ואני אראה את התגובות. הוא יגיע, בוא נאמר, הנה יגיע בינואר. אם אנשים יעשו ולא יהיה להם תופעות, וזה מבטיח... אחרי כמה זמן שתראי שהרבה קורה בסדר, אולי תחשבי. אולי אני אחשוב, עד אז אלוהים גדול. עד אז שישכחו ממני. אנחנו רואים רק בבורא עולם. בורא עולם זה החיסון הכי טוב. נכון. והאמונה גם. מה צריך חיסון? יש לנו בורא עולם, מה צריך חיסון? אז נגד חיסון יהודית, מה את עושה בחיים? אני בשיקום, בבית ולב. אוקיי. אני מטפלת. יופי. ואצלנו גם בבית ולב, הרבה חולי קורונה החלימו, חבל לך על הזמן. בזכות מה? בזכות אמונה. אמונה. לא בזכות חיסונים. והקדוש ברוך הוא, כן. יופי, יופי. והבידוד והטיפול המסור. כל הכבוד, יהודית, אז את אומרת לא לחיסונים, ומי יודע, אולי את צודקת. הגיע לשם הרחוק, תודה רבה. עכשיו הגענו לדימיטרי. דימיטרי, חתמנו עם פייזר ומודרנה, חברת התרופות, שיגיעו חיסונים בינואר כבר לארץ. כנראה כולם ירוצו להתחסן, לגמור עם הקורונה הזאת. אבל שאלה פשוטה ומאוד אישית. אתה מוכן להתחסן בכלל? כן, למה לא? לא מפחד מהחיסון הזה? לך תדע, כל כך מהר, מי יודע? כל שנה יש חיסונים, ומה, אני לא מאמין למשרד הבריאות שלנו? לא, אבל אתה יודע, זה נעשה בכל זאת קצת באיזשהו חיפזון כדי להספיק להתמודד, אולי חס ושלום, יש לו תופעות לוואי. שים לב, הקורונה, אני חושב שלא כל כך חזקה כמו שמדברים יותר מדי. נו, אז לא צריך לחסן, אז מה צריך לחסן? זה דבר אחד. דבר שני, אני מאמין שכל חיסוני שיהיה אצלנו הם אחרי בדיקה ומשרד ביטחון, משרד הבריאות עושה את זה הכל כמו שצריך לבדוק וזה וזה. בטח שיש דברים במדיה, כמו שעם פייזר האחרון, שהוא מוכר נייר ערך שלו וזה וזה, זה קצת מפחדת. אבל כרגיל זה נורמלי בשבילי. נורמלי? נורמלי, כן, אני מוכן. אתה מוכן? כן. מיד אתה בא מתחסן על מן שלא יהיה חיסון, שהעסק יעבוד, שיפסיק הקורונה. בטח, שיפסיק הקורונה, שכל האנשים חוזרים לחיים מה שהיה קודם, זה יותר חשוב אפילו. איפה אתה עובד פה? לא, אני רוצה לקנות שם אוכל. איפה אתה עובד? מה אתה עושה? אני עובד במפעל אלקטרוניקה. יפה. ילדים, משפחה, הכל, בת ים? כן, אני בת ימי. כל הכבוד. אז כן לחיסון. כן. דימיטרי אומר, כן לחיסון, רבותיי.
קרסו יצחק איתנו, הוא לא יכול לשבת אז לעמוד, הוא קצת לא עם הרגל עבר ניתוח עכשיו, נכון? כן, כן, ביום שני. כן, אז אתה צריך לעמוד, אני עומד איתך ביחד. 100%. שמע, חברת פייזר ומורדנה חתמו עם ישראל הסכמים לחיסון שמגיע בינואר 2020. אוטוטו, אוטוטו. כן, נכון. האם אתה, מר יצחק יקירי, תסכים לקחת את החיסון עכשיו, ראשון, לא ראשון, שני, רביעי, עשירי, 20, 30? קודם כל, אני לא מאמין בחיסונים האלה. אוקיי, אבל לקחת חיסון לנצל מקורונה ולמנוע את ההתפשטות של הקורונקה. הם עשו ניסיון, נכון, על בן אדם, והוא מת. לא, עכשיו... זה חברה אחרת, אבל לא משנה. אז חברה אחרת... אז יכול להיות שגם החברה הזו אותו דבר. קיצור, אתה לא תיקח אף חיסון. לא לוקח שום חיסון. תסביר למה? אתה מפחד מהתופעות לוואי? לא, חס וחלילה. ממה? אני לא מפחד מכלום. אם נכנסתי לניתוח והרופא שאל אותי אם אני מפחד, אז אמרתי לו לא, אז הוא נשאר עמום. אז למה אתה לא לוקח? אני לא אוהב את הדברים האלה בכלל. אני לא אוהב את הדברים האלה. לא אוהב את הדברים האלה? אתה אוהב חיסונים? אני לא אוהב חיסונים. פחד מהמחתים? לא. אני אומר לך, עשו לי ניתוח, לא פחדתי. אז החיסון אתה לא מאמין בו פשוט? אני לא מאמין בו. אז אתה לא עושה חיסונים? לא עושה שום דבר. חבר'ה, יצחק לא עושה חיסונים. אל תקראו, שיהיה חיסון, אל תקראו לו. והרבה כמוך אמרו אותו דבר. אתה יודע לך, שהם לא רוצים חיסון. אני יודע, נכון. למה זה לא מציאותי. אז בוא נגיד לביבי שלא יזדרז עם המודרנה הזה כל כך, כי אולי בכלל אף אחד לא ייקח את החיסון. זה נכון. זה נכון. טוב, איפה אתה עושה בחיים? אני מרקו פולו, מייבא בגדים לבום, לכל אלה. כל הכבוד. אין על מרקו פולו. היי, די. כל הכבוד, דקי, כל הכבוד. תודה רבה לך מאוד. כל הכבוד. תודה יפה. תודה רבה. והגענו למוטי. מוטי, תקשיב, יש לנו הסכם עם חברת מודרנה ועם פייזר, חברת תרופות, שהם יביאו חיסונים נגד קורונה כבר בינואר 2021, עוד חודשיים. מה אני אומר? מה אני שואל? האם אתה תיקח את החיסון הזה? קצת סיכון. תענה לי פוליטיקאי, תיקח חיסון או לא תיקח חיסון? האמת שלא. למה? למה לא תיקח את החיסון? כי זה לא נראה לי החיסון הזה. נראה לי זה רק שפעת קצת יותר חזקה. כאילו לא חבל להסתכל של השפעת לקחת חיסון. סוכן. סוכן החיסון. זה נראה לי מסוכן החיסון הזה, לא נראה לי בטוח. אז לא אתה ולא בני משפחתך, אני לא אקחו את החיסון הזה לדעתך. לא נראה לי. אולי רק אם יהיה איזה תקן אישור של 100%, אולי ניקח אותו. אבל ככה סתם להכניס כדורים לגוף זה מסוכן. נכון. אז תשמע... 90% מהמדינה מתים מכדורים, עוד להכניס כדורים לגוף. תשמע, העולם משתגע על הפייזר הזה ועל המודרנה, ומיליונים משלמים כבר רוצים את החיסון הזה, ובסוף מסתבר שהרבה אנשים בכלל לא יקחו את החיסון גם אם הוא יגיע לפתח דלתם. לא, צריכים לקחת את החיסון. במטרה שאנשים, זה... האמת, החיסון הזה הוא יותר למבוגרים יותר. אבל אתה לא תיקח אותו. צעירים זה פחות. אתה אומר, צריך לקחת את החיסון, אבל אתה לא לוקח אותו. לא, אבל לא בשבילי במיוחד כרגע. רק עם אישור של מדיני, לא שעוד איזה חברה שתמצא לי איזה תרופה תוך חודשיים. לא, ברור, אם יגיעו את זה, משרד הבריאות יאשר את זה, מה זאת? אוקיי, משרד הבריאות, אבל זה תקנים, זה הכל, זה עניין של איזה... עד 21. זה לא חודשיים, שלוש, יבוא. קיצור, אתה אומר, עד שלא יבדקו את זה טוב, טוב, אתה לא לוקח כלום. מסוכן. טוב, ישמור על הבריאות שלנו בינתיים. אמן. שיהיה רק בריאות, עודד. שכנעת אותי, כל הכבוד. שם ישמור אותך רק בריאות, אמן. תודה רבה, אנחנו מחזרים בשידור. להאמין בשם יתברך, אין קורונה. בטח, מה זאת אומרת? זה החיסון הכי טוב. זה רק הפחדה. רק הפחדה. אנחנו חוזרים לפרסמות, מיד נשאל פה את בת ים עוד שאלות ועוד עניינים בעיני החיסון. נגיע אולי לתשובה חד משמעית, מה הייתה התשובה הסופית והמשוקללת כאן בבת ים? האם פה בת ים בעד חיסון או נגד חיסון? נדע את זה לאחר הפרסמות בסוף התוכנית, אז אל תלכו לשום מקום. שלום לכם, אתם איתנו ערוץ 20, אנחנו כאן עם משאל עם, ממשיכים ושואלים את עם ישראל לבת ים, במיוחד בבת ים, האם אתם בעד החיסונים? האם תיקחו את החיסונים שיגיעו? כי אוטוטו, מודרנה, שולחים את החיסונים בינואר כאן לפה, ואנשים יצטרכו גם ממש לקחת אותם. אבל מסתבר שלא כולם רוצים אותם בכלל, ומפחדים בכלל שיגעו בהם עם מחט של חיסון. אז בואו נבדוק כן או לא מה קורה בבת ים. מה שלומך יקירי? ברוך השם, הכל טוב יפה. מה שלומך בארץ? סלמון. סלמון. מה שמך בחול? שלמה. אוקיי, שלמה וסלמון. תגיד לי, בן כמה אתה? אני כבר בדיוק יצאתי לפנסיה, 67. אתה נראה 27. תקשיב רגע, סלמון או שלמה, איך שאתה רוצה.
אנחנו כאן במצב מאוד קריטי, החיסונים של מודרנה ופייזר שחתמנו איתם עשויים להגיע לארץ בחודשים הקרובים, ועם ישראל יתחסן ויסיים הקורונה אחת ולתמיד. שאלה אם אתה בכלל תתחסן? תלוי. אם אני אראה שכולם יתחסנו, אז אני אהיה בעקבותם. אם לא, אז אני אצטער מאוד. אבל אם יתחסנו, מה זה, אתה תחכה? בהתחלה אתה בהתחלה מחכה. לסוף. אתה תהיה בסוף הרשימה. נכון, זה מה שאני צריך. מה אתה מחכה? למה אתה לא ישר מתחסן כדי להינצל מהקורונה? כי אני לא בוטח בהם. למה? עשיתי פעם חיסון בצבא, שאמרו לי שזה נגד הכל, התעלפת. נפלתי. למה נפלת? התעלפתי, כמו שאמרת. וואי, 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 שלמה, מה אתה עושה בחיים? מה אתה עובד? אני כרגע פנסיה, לא עובד. מה עבדת בעברך שהיית צעיר? צבאי. יפה. סלומון הצבאי. שיפוצניק. שיפוצניק. אתה מתקן את העולם, אתה מתקן את העולם. אז אתה אומר, אתה נגד, כרגע נגד חיסונים. כרגע כן, שאני... תודה חדשה, נגד חיסונים. נכון. עוד אחד נגד, רבותיי, תודה רבה, סלומון, היית מקסים. חברים, שאלה קטנה, שאלה. לא, הוא קטן מדי, שאלה מורכבת. בואי, אתה יכול לעמוד כאן, כי האור פה. כן, כן, אהלן, רגע שנייה, אני איתך. מה שלומך? תודה רבה. מה שלומך? שמך? הילה, אתה מכיר את הילה? הילה, מודרנה ופייזר הביאו חיסונים לארץ. חתמנו אותם הסכם, בינואר כבר יהיה פה חיסון. האם את, הילה, תקחי את החיסון הזה? לא, בשום פנים ואופן לא. תסבירי לי למה. כי זה ברור לי שהחיסונים האלה מאוד מסוכנים. למה? הרבנים אומרים שכל מי שמתחסן זה עושה הכרות. שאי אפשר להביא ילדים, אז אני לא מוכנה להתחסן. זאת אומרת, לא משנה קורונה, מה קורונה, חיסונים שיחתום עוד מחר עם פייזר ועם מודרנה, אנחנו לא לוקחים את החיסון anyway. לא, הילדים שלי לא יעשו וכל המשפחה שלי לא עושה, כל מי שאני מכירה לא עושה את החיסון הזה. אולי חבל על כל ההסכמים עם מיליונים שחותמים עם מודרנה, anyway, אנשים לא יתחסנו. נכון, אני חושבת שזה, איך אומרים את זה? ברכה לי המילה, אבל שזה כאילו, הכל כאילו מוכרים אותנו, שזה הכל כאילו שקר. אם לא תתחסני, אנחנו ניתן לך סנקציות כלכליות. אין בעיה, תן לו אותם. את לא מתחסנת לו באזור בית דין. אני באופן, אני לא מתחסנת. וואי, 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 וואי. אז אין חיסונים, חבר'ה. אפשר רגע איתך, בוא נשמע עוד אחד. תודה רבה לך, מעומק הלב. מעומק הלב, מעומק. מה שלומך, צדיק? תודה לאל, השבח לשואל. איך קוראים לך? בן דוד מנחם. בן דוד מנחם, אתה בעד, תשמע, מודרנה הולכת לשלוח חיסונים לארץ כי חתמנו אותם הסכם נגד קורונה. אתה תתחסן? כן, למה לא? לא מפחד מהחיסון? תראה, אם אני מפחד מהמחלה, אז אני יכול לפחד מהחיסון? אתה מתחסן? כן. היא אמרה שזה מסוכן להתחסן, הילה, פה עם עברות. אם זה חיסון טוב, למה לא? אם זה לא חיסון טוב, אני לא אתחסן. זאת אומרת, אם יביא חיסונים וזה יכול לעזור, אתה מתחסן. בוודאי. מה, צריך להיות בריאים? בסדר. צריך להיות בריאים, לא מנשה. אתה צודק 100%. יש פה אחד בעד החיסון סוף סוף בבת ים. יש צדיק גואל. סליחה, אני גם בעד קופיקס. בטח, בטח, גם כולנו, רק אתה. כולנו בעד קופיקס. מה אתה עומד פה? מה הכל קורה? בואי, בואי רגע, בואי. בואי לפה. בואי לפה, בואי, בואי. לא? מה? סליחה, גברתי. גברתי, מה שלומך? ברוך השם. את בעד חיסונים? מה שמך? קוראים לי חווה מאיר. חווה מאיר, חכה שנייה. את בעד חיסונים? מה זה בעד? כן או לא? תקשיבי, מביאים חיסונים לארץ נגד קורונה. את התחסני? כן. אה, לא מפחדת? לא, אין זה חיסון, אני לא מפחדת. קורונה אני מפחדת. קורונה, אבל לא מהחיסון. לא מהחיסון. כל הכבוד, עוד אחד בעד חיסון. יופי, יופי, יופי. מה? היא בעד חיסון. מדברים על חיסונים, את יודעת. ופייזר ומודרנה חתמו עם ישראל על חיסונים. ואיך קוראים לך? אושרית. אושרית הצדיקה. אז אושרית הצדיקה, האם את מוכנה להתחסן בכלל כשיגיעו החיסונים בינואר? אני לא מחסנת בכלל. תסבירי למה, מדוע, ותנמקי גם. כי אני מפחדת. ממה? מהתגובות. חלק אומר שיש בחיסונים משהו שהוא יביא את המחלה לגוף. חלק אומר שזה בריא וזה ישנה את המחלה. אז אני לא יודעת למי להאמין. זאת אומרת, לא משנה מה, מי ממו, כן יחזמו, קורונה, שמורנה, אני להתחסן, לא מתחסנת anyway. לא. עוד X לחיסון. היה פה אחד בעד עם V, עכשיו הגענו חזרה ל-X. אין, מה את עושה בחיים? אני... תרופה? לא. מה? עקרת בית. יפה. בבעל, איך עובד? בהבטחה. יופי, וכמה ילדים?
שלושה. זה הכל? סתם, סתם, סתם. תעזרי מעדן. הייתן כבר ב... טוב, כל הכבוד לך, אנחנו מודים לך מעומק הלב. איך קוראים לך? חביב שושנה. חביב שושנה, חביב, חביב שושנה. אנחנו, את חמודה. חביבי, תקשיבי, את חביבה. יש לנו כאן עניין עם מודרנה ופייזר שחתמו הסכם עם ישראל והחיסונים נגד הקורונה מגיעים לארץ. האם את התחסנים בכלל? ממש לא. תראה מה זה, למה? ממש לא. תסבירי, תנמקי וגם תסבירי. אני לא יודעת מה יקרה עם החיסון הזה, אולי זה רשלנות. ממש. אני לא יודעת אם זה טוב. מה, רוצים לעשות עלינו ניסיונות? בקיצור, יבוא חיסונים, מה מחיסונים? את לא מתחסנת קורונה, שמורנה? אני לא מתחסנת, לא שפעת, לא קורונה, ו... את בריאה, ברוך השם, ברוך השם. בריאה. כל הכבוד, חביב. ניסינו פה עוד איקס על החיסון. אולי חבל, ביבי, למה אתה מתאמץ? בלב אחרי אנשים לא התחסנו. נכון, ממש. ביבי ממש לא. טוב, עכשיו נסביר לו את זה. הוא רואה את זה, אבל אולי זה ייקח את זה בחשבון. תודה, חביב. שאלה קטנה לשתיכן, בסדר? קטנה. חתמנו, שמה שמך? שירן. ושמך? ירדנה. שירן וירדנה. שירן וירדנה, שירה, קודם כל שירן. תעבדי אבל פה כך שנראה אותך, כי את לא... או, יותר ככה לכיוון של הבתים. אנחנו רוצים לומר לכם שאלה פשוטה. הגיעו... סיכמו עם פייזר ומודרנה, זה חברת תרופות, על חיסון שמגיע לארץ נגד קורונה. האם ירדן ושירן בכלל התחסנו נגד קורונה? את התחסני? לא. תסבירו למה, תנמקו ותנמקו. קודם כל זה חדש, ניסיוני. זהו, זה הטיעון. לא, מפחדים להתחסן. את התחסני? לא. למה גם לא? לא יודעת, אני לא מאמינה בזה. שפעת לא התחסנו. אדם הולך, מוציא מיליונים כדי באמת להביא חיסון לארץ, ובעצם פה כל בת ים לא רוצה להתחסן בכלל. כי אני לא מאמינה בזה. ואת? גם לא. נראה לך קצרות החיסון הזה. לא יודעת אם קצרות, אבל בואו ננסה ונראה. עולם שלם מחכה לחיסון הזה, ואתם אומרות, הוא לא רוצה להתחסן בכלל. מי שפוחד ומי שרוצה שיתחסן. אני לא פוחדת ואני לא מתחסנת. אז עוד שניים נגד החיסון, רבותיי, בסוף לא יישאר חיסון. דרך אגב, אני עם מסכה רק בגלל ה... בגלל החוק, לא בגלל שאני מפחדת. גם את עם החוק? לא, לא. הוא שומעת על הסלט. אבל לא חיסון, נכון? עד החיסון. עד החיסון. מה שלומך צדיק? איזה יופי. מה שמך? ברוך השם, שתבח שמו. שמך? שמואל. שמואל הנביא, הידוע. לא, לא, שמואל הנביא. האדמו"ר. אדם פשוט, שמואל, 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 אדם צדיק, תגיד לי שמואל, שמעת שחברת פייזר ועודד חתמו עם ישראל על חיסון שהגיע בינואר כדי שנוכל להתחסן בו נגד הקורונה, האם אתה תתחסן? לא. לא, תסביר למה, מדוע וגם תנמק. יש הוראה מגדולי הדור, אני שומע על התורה. מי זה גדולי הדור? מי זה גדולי הדור? חיים קניבסקי, הרב. הרב, בערב. אז הוא אמר לא התחסן? בינתיים אני שמעתי שלא. אז אם הוא יגיד להתחסן, יביאו פה 100,000 חיסונים, מיליונים, יביאו, ישלמו מיליונים לחיסונים. אתה לא מתחסן. אני כפוף לתורה. יש הלכה, שולחן ערוך, יש דור, גדול דור, וככה עובדים. כן, בדיוק כך. בדיוק. גדול דור אומר לא להתחסן. אז לא מתחסנים. יבוא פייזר, מודרנה, טראמפ, שפראמפ, לא יעזור. שום דבר, אף אחד לא יעזור. אפילו לא ביידן. אפילו לא ביידן. אין עליך, שמואל! אין, איקס לה, עוד איקס לחוסן, לחיסון. הנה, בואי אליי, תעשי פה אבל. שמך בארץ? דניאל. ומה שמך בחול? שושנה. ובארץ דניאל. דניאל, תקשיבי טוב, נורא פשוט. יש את החיסון שמגיע ממודרנה עוד מעט, וכולם התחסנו נגד הקורונה. האם את, דניאל, תתחסני? לא. תסבירי נעמה, גם תנמקי וגם תפרטי. כי זה סתם החיסון הזה, זה ניסויים על בני אדם. איך את יודעת? כי זה ידוע, מה זה, הם עושים עלינו התנסות. קיצור, לא יעזור מיליון אם ביבי יביא ואיזה חורן, את לא מתחסנת anyway. לא. וואי, אתם מפחידים אותי בחיסון, אני גם לא... למה את עם פיג'אמה? למה את עם פיג'אמה? למה אם את עם... מה, ככה לעשות מהבית עם פיג'אמה? כן. גרה פה קרוב? כן. יש לך חבר בבת ים? לא. אז יאללה, מה, ממק דניאל, מה קורה? מה קורה? למה מחכים? לחיסון מחכים? אין, להשתגע, להשתגע. אין. הנה, פה. מה, עוד אחד? אחרונה, שאלה אחרונה, שאלה אחרונה, אל תהיי כזאת. איך קוראים לך? מיטל. מיטל. איפה זה
משודר. זה לא משודר, זה רק בשבילי. סתם, זה לערוץ 20. תקשיב רגע, אנחנו מביאים, חתנו עם חברת פייזר ומודרנה על החיסון שמגיע לארץ. וכולם אולי חווים שהחיסון הזה ירוס ויגמור עם הקורונה. האם את תתחסני בכלל? לא. לא. למה לא? כי אני לא מאמינה בזה. במה את מאמינה? בזה שאין קורונה. אני לא מאמין. את יודעת שאת ואשתי אותו דבר, לא, סתם, לא אמרתי את זה. לא, כל הכבוד לך. תשמע, אז אין קורונה ולא מתחסנים ולא כלום. מוגזם. מוגזם, אה? עם ישראל בכלל לא מתחסן, חבל על הזמן וחבל על הכסף. אני יודעת שאני לא מתחסנת ולא הילדים שלי. פלא פלאים, מה את עושה בחיים? חוץ מלאכול סוכריות? עובדת עם ילדים עם צרכים מיוחדים. יפה מאוד, גרה בבת ים? כן. תצליחי, תשפיעי ואת כל הכבוד. טוב, תשמעו חבריי, אנחנו תכף נעשה פה שקלול של כל מה ששמענו בעבר, בהווה ובעתיד. כל בת ים ענתה לנו פה, אנחנו נגיד לכם עוד כמה שניות התוצאה הסופית, האם בת ים בעד חיסונים או נגד, ולא משנה אם יחתמו אותם עוד 1,000 חברות ויביאו מיליונים של חיסונים וישלמו מיליארדים על זה כסף, דולרים, יכול להיות שבכלל בת ים לא רוצה להתחסן. עוד כמה שניות התשובה הסופית, אל תלכו לשום מקום. שלום לכם, אנחנו עם התוצאות המשוכללות, הסופיות. כאן בבת ים שאלנו את העם, את עם ישראל בבת ים, האם יגיעו החיסונים, כשיגיעו החיסונים בעזרת השם, האם בכלל אתם רוצים להתחסן, האם תרצו להתחסן בחיסונים שיביאו חברת פייזר או מודרנה? אז שאלנו פה הרבה מאוד אנשים בבת ים, והגענו לתוצאה סופית, משוקללת ואחרונה, ונגיש לכם אותה עכשיו, האם בת ים בעד חיסונים, או אולי בכלל נגד חיסונים, למרות כל הרעש, הצלצולים והשמחה. ובכן, אחרי שבדקנו, חקרנו, שאלנו, לא ויתרנו לאף אחד, הגענו למסקנה סופית, לתוצאה סופית, אחרונה משוקללת, שאומרת כך, ושימו לב, מעל 80% בבת ים לא מתכוונים בכלל להתחסן. זאת אומרת, גם אם יגיעו לכל חיסונים, וגם אם יציעו מיליונים, ואכן תגיע התקווה הזאת של חיסון, ממודרנה או מפייזר, בבת ים, רוב האנשים לא מתכוונים בכלל להתחסן בחיסון הזה. יהיה אשר יהיה. לא רוצים חיסונים, כאן בבת ים, מעל 80% הצביעו לא לחיסונים, לפחות לא על עצמם. עד כאן להיום. מחר נהיה מקום חדש, שאלות חדשות, מקומות חדשים, משאל עם, 5:30, ערוץ 20, יהיו עמנו תמיד להתראות.